לשנות את התודעה של הציבור הגדול הזה, המזרחי, וזה רק מזרחי יכול לעשות, אני יכול רק להסתכל מהצד ולחוות דעה, לא יותר מזה. דרעי, אני זוכר אותו כשהוא התחיל את דרכו, ואני עזרתי מאוד לעשות לו, ליצור את המיתוס הזה של דרעי, מפני שהוא היה איש שלום מובהק, ובשיחות פרטיות הוא היה אפילו יותר קיצוני ממני, אם אפשר.